צהריים טובים. אני לא יודע מה איתכם, אבל אני ממש נרגש. רבותיי, יושבת פה הגאווה הישראלית. גאווה ישראלית לשמה, ובהחלט מגיעות להם מחיאות כפיים. אז שוב בוקר טוב, אורחים נכבדים, ספורטאים אולימפיים, אנשי סגל, מכובדיי כולם. תודה גדולה גם לבתי הספר ששלחו את הנציגים לכאן על ההשתתפות במפגש המאוד חשוב, איך לגדל ספורטאי מצטיין. להשגת מומחיות ומצוינות בספורט חשיבות מכרעת בחייה התרבותיים של החברה. לכן מצאנו לנכון לשמוע מהטובים ביותר את מחשבותיהם, ניסיונם וניסיונם בהשגת המטרות בספורט. לפני מספר חודשים יצא לאור ספרם של פרופסור גרשון טננבאום ופרופסור יאיר גרילי. פרופסור טננבאום נמצא איתנו, נכון? מגיעות לך מחיאות כפיים, דיקן בתעשה הבינתחומי, כן. עם הספר מומחיות ומצוינות במבט רב תחומי. אצטט פרק שכתבה דוקטור סיגל בן זקן, שנושאו גנטיקה בספורט. מייקל פלפס הוא שחיין עבר אמריקאי, אלוף אולימפי, אלוף העולם ושיאן עולם. נחשב לשחיין הטוב ביותר ולאחד הספורטאים הטובים בכל הזמנים. פלפס הינו הספורטאי האולימפי המעוטר ביותר בהיסטוריה עם 28 מדליות אולימפיות, מתוכן 23 מדליות זהב. הוא אלוף העולם המעוטר ביותר, עם 33 מדליות, מהן 26 מדליות זהב. את הופעת הבכורה שלו בזירה העולמית, ערך בשנת 2000 באולימפיאדת סידני, והוא בן 15 בלבד. הוא סיים במקום החמישי במסחה ל-200 מטר פרפר, בתוצאה של דקה 56 שניות. חמישה חודשים לאחר מכן שבר פל, פלפס לראשונה את שיא העולם במסחה ל-200 מטר פרפר והיה לשיאן העולם הצעיר ביותר בהיסטוריה של השחייה לגברים. הישגיו המדהימים של פלפס, כמו גם של רבים וטובים אחרים, ממשיכים להצית את דמיוננו ואת התפעלותנו. בכל פעם שאנחנו עדים לביצוע מרהיב בספורט, כמו בעיטה שנמסרה, שנמסרה בצורה מעוררת התפעלות, שיא חדש שנשבר, פסגה נוספת שנכבשה, אנחנו חוזרים ושואלים את עצמנו איך הם עושים את זה? מה הופך ספורטאי למצוין בתחומו? האם כל אחד יכול? או שמא זה כישרון מולד? שאלות אלו הן חלק מהוויכוח המפורסם ועתיק היומין מה הופך אדם למה שהוא, סביבה או תורשה? לגישתם סביבה אותו רשע. הנציגות המוקצנת ביותר של גישה זו מגולמת בתיאוריה שפותחה על ידי פרופסור אריקסון ושותפיו לגישתם כל אדם בהינתן מספיק זמן אשר מוכן להשקיע את הזמן את המאמץ באימון לצורך השגת יעדיו יוכל להגיע לדרגה של מומחיות ומצוינות בתחום זה. על פי גישה זו מייקל פלפס זכה לתהילת עולם בזכות העבודה הקשה והמאומצת שהשקיע בבריכת השחייה מאז היה ילד רכשנים. ואכן, מייקל פלס עצמו העיד כי אם ברצונך להיות הטוב ביותר, עליך להיות מוכן לעשות דברים שאף אחד אחר לא יכול לעשות אותם. מנגד, צד התורשה. גורס כי לא כל אחד יכול. ומה עומד לזכותו של הדג האנושי, כך כונה מייקל פלס, היא שבסוף, בנוסף לשעות האימונים המרובות, לזכות יכולותיו האתלטיות, גמישות מפרקיו, כפות ידיו הגדולות וכמובן חוסנו הנפשי הביא אותו לאנשיו. ברור לכל האנשים כי כולם שונים באופן בסיסי זה מזה במאפייהם הגופניים, הרגשיים, הקוגנטיביים וגם ביכולותיהם האתלטיות ובתגובות שלהם לאימון וזאת ללא קשר למידת ההשקעה, למאמץ, לשעות האימון ולרמת האימון מי מהנוכחים כאן אינו מכיר את המושג כישרון מלידה. זהו מושג חמקמק שהגדרתו אינה אחידה ואינה מוסכמת על כולם. קיימת הסכמה כי חלק גדול מהשונות הבין אישית נובעת מהשונות הגנטית. וכי העובדה שבני אדם שונים זה מזה ביכולותיהם האתלטיות מקורה בכך שהם שונים גנטית זה מזה. גישת התורשה מכירה בחשיבות המכרעת של הסביבה על כל היבטיה אימון, תזונה, תמיכה, משפחתיות ועוד ואינה גורסת לרגע כי הכישרון לבדו יביא את הספורטאי אל דוכן המנצחים. גישת התורשה כן גורסת כי ללא כישרון כפי שהוא מגולם ביכולות האתלטיות לא תיסלל הדרך אל דוכן המנצחים. בהקשר זה חשוב לציין כי בעוד תומכי הגישת הסביבה טוענים כי הכישרון הוא משני עד זניח ביחס לעבודה המאומצת, תומכי הגישת התורשה טוענים כי הכישרון והעבודה המאומצת חשובים במידה שווה ודומה. לפיכך, מצוינות בספורט אינה שאלה של סביבה או תורשה, כי אם סביבה ותורשה. הרוב יסכימו כי לצד הכישרון נדרש תרגון לב. אולם מהו התרגול היעיל ביותר? ובל נשכח כי לצד העילה והתהילה שבהצלחה ישנו פן פחות זוהר המביא עמו קשיים, לחצים, שחיקה, חרדות ועוד וזהו לעיתים צידו השני של המטבע. לשם כך התכנסנו היום ונשמע בגוף ראשון מהספורטאים האולימפיים המכבדים אותנו פה בכנס שאני כמובן מודה, מעריך ומוקיר תודה ענקית על זה שאתם פה איתנו והם עזבו את האימונים ובאו לכבודיכם אז אני מבקש שנמשיך להיפגש על ספסל הלימודים רבותיי סטודנטים של הקריה האקדמית אונו <אז> ובהזדמנות זו אני רוצה להגיד תודה לראש אגף ההדרכה במשרד הספורט רועי ברקוביץ' שעזב את הישיבה עם השר והגיע במיוחד והשר שחרר אותו לטובת הכנס מראה על החשיבות תודה לחני מהשיווק, איפה את חני? תודה רבה לך על הכל וכמובן לצוות הספורט הנהדר בעובדתו של ניר פס איפה אתה ניר? כל הכבוד, תודה רבה תודה לכם ואני מאחל לכולנו כנס פורה ומהנה תודה רבה